איי, ואנחנו בסירה תת-ימית כזאת. הנה, ובצד השני יש דגים קצת, אם אתם רואים, ואני אעדכן אתכם שיהיה עוד דגים. ויאללה, ביי. תגיבו בתגובות מה יש בתיבת אוצר הזאת. הנה, ויש פה פחות רואים, אבל אתם רואים שיש שם דג קטן. הנה זה שלנו. הנה, תראו, ואני אעדכן אתכם. ופה, ותראו. אין איש. ויש גם את זה. אנחנו אומרים מה בסדר הזה.